אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך שער הביטחון שבספר חובות הלבבות לרבנו בחיי אבן פקודה עליו השלום. בפרק הקודם עסקנו בהרחבה בשאלה אם מותר לו לאדם להכניס עצמו למקום סכנה או לא. עסקנו בענייני חיוב האדם בשמירת נפשו, בסוגיית החיים והמוות, ובביטוי של מידת הביטחון בהקשר הזה. היום, בשיעור הזה, לוקח אותנו רבנו בחיי אל הפרקטיקה של החיים. והוא כותב שכמו שאמרנו בחיים ובמוות, כן נאמר בחיוב תביעת סיבות הבריאות והמזון והמלבוש והדירה והמידות הטובות ולהרחיק שכנגדם. כלומר, אותה דרך שבה אנחנו נוקטים בסדר גמור. אותה דרך שבה אנחנו נוקטים בסוגיית החיים והמוות, אותה דרך עלינו לנקוט כשאנחנו עוסקים בבריאות, באכילה ובשתייה, בלבוש, בדיור שלנו ובמידות הטובות. וכאן צריך להסביר. זה בסדר, כל אחד יעשה את שלו. הכל בסדר. רק אם אתה יכול לסגור את הדלת. לא, לא נסגר. אין, בסדר. הדלת לא סגורה. סגורה? אני חושב שכדי שתסגור אותה יותר חזק. יופי. פה צריך להרחיב מעט. כשאדם עוסק בבריאותו, במזונו, בלבושו, בדירתו ובמידותיו הטובות, איך הוא מביא לידי ביטוי את מידת הביטחון שלו? כי יש כאן קונפליקט, יש כאן התנגשות. מי הוא המסוכן יותר? מי נמצא בקבוצת סיכון גדולה יותר? מי שמצליח או מי שלא מצליח? ביטחונו של מי בסכנה יותר גדולה? מי שמצליח? למה? מי שלא מצליח. הוא לא יכול לבטוח כי הוא לא מצליח, נכון? יש צדדים לכאן וצדדים לכאן. מצד אחד, כשאדם מצליח, זה יכול להעצים בו את תחושת הכוחי ועוצם ידי. ומצד שני, כשאדם לא מצליח, קשה לו לבטוח בהשם, כי איך הוא יכול לבטוח במי שלא עוזר לו? אומר רבנו בחיי, כי הסיבות אין מועילות אותו בזה כלום, אלא בגזרת הבורא. כאשר יש לבעל האדמה לחרוש אותה, ולנקותה מן הקוצים, ולזורעה ולהשקותה. אם יזדמנו לו מים, ויבטח על הבורא יתברך להפרותה ולשמרה מן הפגעים, ותרבה תבואתה, ויברך אותה הבורא. ואין ראוי להניח האדמה מבלי עבודה וזריעה בביטחונו על גזרת הבורא, שתצמיח האדמה בלתי זרע שקדם לו. הוא אומר ככה, אני יש לי שדה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תצמיח, הוא יצמיח אותה. שהרי אני יכול להתאמץ מאוד, ולהשקות, ולזרוע, ולחרוש, ולא יצמח. והבורא יתברך,
יכול להצמיח גם אם לא עזרה, אז בשביל מה להתאמץ? אם מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, הם יגיעו. ואם קצובים לו שלא, הם לא יגיעו. אז בשביל מה צריך להתאמץ? אומר רבנו בחיי, לא זו מידת הביטחון. מידת הביטחון היא מחולקת לשני חלקים. בחלק הראשון, האדם מצווה ללמוד את הטבע ולנהוג על פיו, ומצד שני להיות בטוח שפעולתו לא זו שגורמת לשפע שלו הוא זוכה, אלא גזירת השם. המתח הזה, שלמדנו עליו בפרק הקודם, עובר גם לתחום הזה של הפרנסה. אלא שכאן זה הרבה יותר מורכב. זה הרבה יותר נזיל. זה הרבה יותר קשה לביצוע. כי כל דבר בא על חשבון חברו. אם אני מתאמץ הרבה, זה מעצים בי את הביטחון במעשיי. אם אני מתאמץ מעט, אני משליך עצמי על הבורא, וזה נגד הטבע. וכן בעלי המלאכה והסחורה, וכאן הוא נותן לנו את הפתרון. בעלי המלאכה והסחורה והסחירות מצווין לחזר אחר הטרף בהם עם הביטחון באלוהים. כי הטרף, כלומר, כשאתה מסתכל על בן אדם שעובד ומתאמץ ומייפה את סחורתו ופותח מוקדם, אתה לא יכול לזהות אם מדובר בבעל ביטחון או בחסר ביטחון. לא שם נמצאת מידת הביטחון, לא בכמות, במחשבה. למה? כי הטרף בידו הוא רשותו, של מי? של הבורא. ושהוא ערב בו לאדם ומשלימו לו באיזו סיבה שירצה, ואל יחשוב כי הסיבה תועילה אותה זכה ומאומה. חבל שלמדתי את המקצוע הזה, אין בו פרנסה. זה לא מקצוע מכניס, חבל, הייתי... למה לא שמעתי, אמרו לי, תלך תלמד. ככה לא חושב בעל ביטחון. בעל ביטחון הוא אדם שעושה את כל המאמצים כדי להתפרנס, אבל מצד שני בטוח בביטחון גמור, שמעשיו לא מעלים ולא מורידים, ביחס לשאלה מה התפוקה הכספית ששאבתי מהמקצוע שלי. ואל יחשוב כי הסיבה תועילהו או תזיקהו מאומה. זה קשה מאוד. בפרקטיקה זה מאוד קשה. אני טוב, אני מוצלח, אני מצליח. לא, זה לא נכון. מה לא נכון? זה כן נכון. כן, אבל לא בגלל זה יש לי. אז בגלל מה יש לך? יש לך בגלל שהשם קבע שיהיה לך. אז למה אני משתדל? אני משתדל כי צריך. אפשר להגיד את זה. אפשר להגיד את זה. כי ככה השם רוצה. ככה השם רוצה. אני אתן לך דוגמה. בא לך מישהו, הוא אומר לך, תראה, אני רוצה לתת לך כל חודש משכורת. אבל אני רוצה שתעשה בשביל זה משהו. מה? שתישן כל יום לפחות 8 שעות, ושתעשה כל יום הליכה מהירה של 5 קילומטר. ואני נותן לך על זה משכורת. כשאתה מקבל את המשכורת, אתה באמת חושב שאתה מקבל את המשכורת בגלל מה שעשית? לא. אין קשר ביניהם, נכון? אבל אם בן אדם אומר לך, אני אלמד אותך מקצוע, והמקצוע הזה אתה תרוויח כל חודש משכורת יפה, אז אתה בטוח שאת המשכורת שאתה מקבל, אתה מקבל בגלל מקצוע שלך. זאת אומרת, יש כאן סיכון. כי טבע העולם הוא שכשהאדם תורח הוא מתפרנס. ולכן זה מבלבל. אם היו אומרים לנו, תעשה דבר שאין לו שום קשר לפרנסה ותתפרנס, זה לא היה פוגם, לא היה מסכן את מידת הביטחון. אבל כיוון שאנחנו חיים בעולם הזה, ואנחנו רואים אנשים שכשהם משתדלים,
הם מרוויחים, וכשהם לא משתדלים, הם לא מרוויחים. מאוד קשה לבודד את המאמץ שאנחנו משקיעים בפרנסה ממידת הביטחון. איך אפשר לבדוק את עצמנו? איפה אנחנו בתמונה? איך אני יכול למדוד, האם זה בר מדידה בכלל? איפה אני בתמונה? האם אני בוטח או לא בוטח? איזה קריטריונים? אני מחפש את הקריטריון. במה? אנחנו כל הזמן בחיכוך. כי אם אני מתאמץ, זה חיכוך. ואם יבוא תרפו על פנים מאופני הסיבות. כלומר, אם באמת הוא מתאמץ ומרוויח, באחד מאופני הסיבות, זאת אומרת, הולך לו. אשר יתעסק בהם, ראוי לו שלא יבטח על הסיבה ההיא וישמח בה ויוסיף להחזיק בה וייתה ליבו אליה. כי יחלש ביטחונו באלוהיו. זאת אומרת, אם אתה שמח שבחרת במקצוע הזה, ואתה אומר לעצמך, מזל שהלכתי על זה. אני הרי לא מתחבר בכלל למקצוע הזה. אבל אמרו לי, תשמע, זה העתיד, אז הלכתי על זה. איזה מזל. אם אדם חושב כך, זה אומר שאין לו ביטחון. הוא מאמין בהשם, אבל הוא לא בוטח שהפרנסה ממנו, אלא מן הסיבות. ולכן הוא שמח בה ומוסיף להחזיק בה ונוטה ליבו אליה. זאת אומרת, הוא עושה תורה מהמקצוע שלו. אגב, אדם יכול לעשות תורה מהמקצוע שלו ולהיות בעל ביטחון. למשל, נניח שהוא מתכנת, בסדר? והוא, יש לו עכשיו אפשרות לפתח תוכנה שתעשה מיליונים. לעשות או לא לעשות? לעשות או לא לעשות? הוא רוצה להיות בעל ביטחון. למה לא? כי אתה מאמין, כי אתה מאמין. זה נכון, שלומי, אבל זה אומר שאתה מאמין שיותר כסף או פחות כסף זה בידיים שלך. אז בשביל מה אתה מתאמץ מספיק? נכון, אתה צודק, אבל מצד שני, אם המזונות של האדם קצובים לו, והוא עושה את ההשתדלות, אז בשביל מה להרבות? הכל בסדר, אני מסכים איתך, אני מחפש רק את המילה. אתה אומר טוב, אני מחפש את המילה. זה תלוי במה אתה מרגיש. אם כשאתה מפתח את התוכנה החדשה שלך, את ההמצאה החדשה שלך, אתה מרגיש מזל שאני עובד בתחום הזה, זה תחום מכניס, בזה אפשר לעשות כסף, זה מרחיק את האדם מהביטחון באשם. אבל אם אתה עוסק במה שאתה עוסק, כי יש לך היכולות, כי השם חנן אותך ביכולות האלה, אבל אתה לא מתאהב במקור הפרנסה, שמח בה ומחזיק בה, זה שאתה משתדל הרבה, לא רק שזה לא פגם, זה אפילו מעלה. זה לא קשור אחד לשני. אתה נותן צדקה, כי אתה מחויב לתת צדקה. עוד מעט הוא ידבר על זה. אתה מחויב לתת צדקה. זה לא טובה שאנחנו עושים כשאנחנו נותנים צדקה. אנחנו מחויבים לתת צדקה. זה נכון שכשאדם מרוויח ונותן צדקה, זה גורם לו להרגיש שהוא לא בעל הבית. זה נכון, אבל זה לא קשור למידת הביטחון.
זאת אומרת, אדם גם שאין לו ביטחון, יכול לתת צדקה. כי צדקה תציל ממוות, כי יעשר בשביל שתתעשר, והוא בכסף הרי מבין. אז הוא משקיע. לא חייב שיהיה מידת ביטחון כאן. אומר רבנו בחיי, ואם יבוא לו תרפו על פנים מאופני הסיבות אשר יתעסק בהם, מה שנקרא, הלך לו. הוא זיהה את השוק. ראוי לו שלא יבטח על הסיבה ההיא. מה לא יבטח? אבל זה מה שמביא לו את הכסף. תזכור, ברגע אחד, הכל יכול להתהפך. אנשים שהשקיעו זמן וכסף ברעיונות מדהימים, נעלמו, ככה. גם בעולם התוכנה. כי פתאום כל השוק עבר שינוי, ומה שהיה כל כך נחוץ אתמול, היום מצחיק את כולם. הייתה פעם חברה ישראלית, שהמציאה חידוש. הרי בעבר, כשאתה נוסע לחול, אתה רוצה לדבר בטלפון, אתה צריך להיות עשיר, נכון? והם המציאו שיטה. סקייפ. אתה מדבר דרך המחשב, לא עולה לך כלום. כן, נכון. שיחות טלפון דרך האינטרנט. מדהים! איזו המצאה! איפה הם? מה הם לא? לא זיהו את השינוי. רבנו בחיי מדבר על סקייפ. נכון. נכון. כלומר, מה יכול להביא אותנו, למרות גלי ההצלחה, לבטוח בהשם ולהבין שההשתדלות היא לא אם הפרנסה? אם יבוא לו תרפו על פנים מאופני הסיבות אשר יתעסק בהם, ראוי לו שלא יבטח על הסיבה ההיא, וישמח בה, ויוסיף להחזיק בה, ויתה ליבו אליה, ויתמכר אליה. כי ההתמכרות הזאת גורמת לאדם לנפילה משתי סיבות, רוחנית ונפשית. ההתמכרות מייצרת קיבעון, כמו שאמרת, אנחנו על הגל, הכל בסדר, לא מזהים את השינוי, ורוחנית, מפני שכל הבוטח זולת השם מסיר הקדוש ברוך הוא השגחתו ממנו, ומוסרו ביד המקרים. שבטח עליהם, כמו שכתב רבנו בחיי בתחילת שער הביטחון. לכן, אם אנחנו רוצים למדוד, אל תסתכלו על זה כאיום, אם אנחנו רוצים למדוד איפה היחס שלנו להשתדלות, כמה אנחנו מאוהבים, בטוחים ושמחים במקצוע שלנו, בתחום העיסוק שלנו, מבחינה כלכלית. זה שאתה אוהב את מה שאתה עושה, זה בסדר גמור. למדנו. אדם צריך להשתמש לפרנסתו בכלים שהשם נתן לו. אה? אם אתה לא אוהב את מה שאתה עושה, ההכרח לא יגונה. ההכרח לא יגונה. אבל אם אתה שואל אותי מה הטבעי, הנכון, אומר רבנו בחיי, קח את התכונות שהקדוש ברוך הוא חנן אותך בהם, ותשתמש בהם לפרנסתך. זה עדיף. אתה לא יכול, אין לך ברירה, הכרח לא יגונה. יש לך מקצוע, אבל אין לו ביקוש. אז אתה הולך לעבוד עם משהו אחר, מה אפשר לעשות? צריך להתפרנס. הביטחון לא תלוי באיך אני מגיב למציאות. באיך אני מרגיש. לא יכול להביא לך עדה? מה? למרות שאני לכאורה מצליח, אדם מצליח בעבודה שלו, הוא אומר, לא יסמוך על הכישרון שלו, אבל הוא יכול להביא לך עדה. רגע, אני הולך ליפול.
נהיה בלחץ כל הזמן. אתה שואל שאלה מצוינת, מיקו. אתה אומר, אז אם אני לא יכול לסמוך על התחום שבו אני עוסק, ואני מרגיש שאני נשען על כנה רצוץ, אני לא ישן בלילה. אבל למה אני לא אסמוך על המקצוע שאני עוסק בו? כי אני בטוח שהשם יתברך זן ומפרנס. אז אין וקום. אם אתה בטוח שהשם זן ומפרנס, ואתה אימתת לעצמך את חמשת היסודות שבפרק ג' שלימד אותנו רבנו בחיי, אז איך אתה יכול להיות לא רגוע? איך אתה יכול להיות בחרדה? הכל בשליטה. הכל מעט השם. אלא מה? אם מצד אחד אנחנו לא סומכים על מה שאנחנו עושים, כי הכל יכול להתהפך, וגם אין לנו ביטחון בהשם, אתה צודק, זה מתכון לחרדות. אבל לא זה מה שאנחנו אומרים. להפך. אנחנו אומרים שהאדם בוטח שהכל מעט השם, ויש פה סיכון שההצלחה הכלכלית שלו יכולה לקחת לו את זה. אז אומרים לו, תצנן. לא במעשים, ביחס. בהתייחסות הרגשית שלך למה שאתה עושה. מותר לך לאהוב את מה שאתה עושה. רצוי שתאהב את מה שאתה עושה. אבל לא מה שאתה עושה, הוא סיבת הצלחתך. הרוב לא אוהב את מה שהוא עושה, זה נכון. הרוב לא אוהב את מה שהוא עושה. בשביל לעשות את מה שאתה אוהב, אתה צריך להיות בעל ביטחון. כי בהרבה מקרים, כשאתה אוהב את מה שאתה עושה, אתה אוהב את מה שאתה עושה. אבל אתה לא הרבה מרוויח ממה שאתה עושה. ולמה לא יחזיק בה ויתה ליבו אליה? כי יחלש ביטחונו באלוהיו. אז איך צריך בכל זאת? מה צריך להרגיש? אין ראוי לו לחשוב, כי תועילנו יותר ממה שקדם בדעת הבורא. שלא יחשוב שהפרנסה והמקצוע שבהם הוא עוסק, מועילה לו יותר ממה שהבורא קבע שיהיה לו. ואל ישמח בהידבקו בה וסיבובו עליה. אך יודע בורא אשר יטריפו אחר יגיעתו, ולא שם עמלו ותורכו לריק, כמו שכתוב, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. יגיע כפיך זה לא בהכרח כי תאכל. אפשר שיהיה יגיע כפיך ולא תאכל. יגיע כפיך זה שלך, וכי תאכל זה של הקדוש ברוך הוא. אז אם יגיע כפיך וכי תאכל, אז אשריך וטוב לך. כלומר, הדרך הנכונה, כך מלמד אותנו רבנו בחיי, להתייחס למה שאנחנו עושים, זה להתייגע לפרנסתנו, כי כך ציווה השם. וכשאנחנו רואים ברכה ביגיעתנו, להודות להשם על הברכה שהוא משפיע עלינו. כי מה שעשינו בעצם לא היה מועיל. מה שעשינו זה ללכת 5 קילומטר. אין לזה שום קשר למשכורת שאתה מקבל. אז איך בכל זאת, בגלל שאני הולך 5 קילומטר, אני מקבל משכורת? זה הרי כן קשור, נכון, אבל זה לא קשר ישיר, זה לא תוצאה של ההליכה. זה תלוי בהתניה של בעל הבית. הוא אמר, אם תעשה כך, תקבל. אבל הלקבל לא קשור להליכה עצמה. למען יברכך השם אלוהיך בכל אשר תעשה. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בצורה כזאת, שהוא מראה לנו שהוא חפץ שניישב את העולם, שנעסוק ביישובו של עולם, שנכיר את הטבע, שנתחשב בו, שנפעל על פיו. למה? כדי שלא נבעט בטובה, וכדי שנייחד קודש בריך הוא שכינתי.
לא בשביל שנתפרנס. הפרנסה ממנו. מי שחי כך ומרגיש כך, לא מאוהב, לא בוטח, ולא שמח, ולא נשען על המקצוע שהוא עוסק בו. הוא עוסק בו, הוא אוהב אותו, אבל הוא לא סומך עליו, הוא לא נשען עליו. נכון. הוא לא מעמיד אותו במקום של המפרנס. יגיע כפיך, זה דבר אחד. כי תוכל, זה כבר דבר שני. כי תוכל זה ביחס לבורא. הוא זה שמביא אותנו להפיק את כי תוכל מיגיע כפיך. עכשיו תראו מה הוא אומר. הוא נותן לנו מדד. ואמר אחד מן החסידים, תמה אני ממי שנותן לחברו מה שגזר לו אצלו הבורא. ואחר כך יזכיר לו טובתו עליו בו, ויבקש להודות אותו עליו. ויותר אני תמה ממי שקיבל תרפו על ידי אחר, שהוא מוכרח לתיתו לו, ויקנע לו, ויפייסהו, וישבחהו. מה אומר? מה אומר כאן? בן אדם, יש לו מפעל, הוא מעסיק עובדים. ואחד העובדים, אני יודע, קצת זייף, קצת לא כיבד מספיק את בעל הבית, אז הוא אומר לו, אתה כפוי טובה, אתה לא מתבייש, אני המפרנס שלך. במקום להגיד תודה, זה מה שאתה עושה. מתפלא אני, תמה, ממי שנותן לחברו מה שגזר לו אצלו הבורא. יש לכם שאלה. יש אנשים, יש להם אפוטרופוס. ילדים קטנים, ההורים שלהם חס ושלום נפטרו, השאירו הרבה כסף, ובית הדין או המדינה מממנים אפוטרופוס לילדים. והאפוטרופוס הזה נותן להם ומסדר להם וכל מה שצריך. וכשהם גדלים, האפוטרופוס אומר להם, אתם צריכים להגיד לי תודה. מי גידל אתכם? מי נתן לכם? מי פרנס אתכם? מי הלביש אתכם? על מה תודה? זה לא שלך. למה אתה מצפה לתודה? זה שלך? אתה אפוטרופוס. אתה מקבל משכורת על זה. נתנו לך רשות להשתמש בכסף גם לתועלת שלך, במקום שאתה תגיד להם תודה, הם צריכים להגיד לך, תתבייש. זאת האמת, לא? אתה עשית קריירה מהאפוטרופסות. עוד שיגידו לך על זה תודה? תמה אני ממי שנותן לחברו מה שגזר לו אצלו הבורא. ואחר כך יזכיר לו טובתו עליו בו, ויבקש להודות אותו עליו. לא אותו דבר תרומה? מה זה תרומה? אתה אומר, אתה שואל פה שאלה חדשה עכשיו, אתה שואל, אדם עני, באיזה רשות אתה נותן לו כסף? השם עשה אותו עני? מה אתה מתערב? נכון? בוא נלך הפוך. כתוב, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. למה? כותב האלשיך הקדוש, שאם לא היו עניים, לא היו עשירים. אתה עשיר בזכות העניים. שהרי מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לך את הכסף שלהם, ועשה אותך אפוטרופוס. ואתה אומר, אסור. השם עשה אותם עניים, אסור לי לתת להם. אסור לי לתת להם, השם עשה אותם עניים. השם עשה אותם עניים כדי שניתן להם, כדי שתהיה לנו הצדקה, כדי שיהיה לנו קיום, כדי שיהיו לנו זכויות.
לכן אנחנו עוזרים להם, זה כמו רופא. השם עשה אותו חולה, מה אתה מבריא אותו? מה אתה מתערב? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנשתמש בטבע ככל שידנו מגעת. לך יש כסף, ולא אין, אז תן לו. שמה? נו, ואיך זה מסתדר, איך זה קשור לפה? אתה אמרת שאלוהים קובע את היומו האחרון של כל מיני. נכון, נכון. אתה אמרת, אם בן אדם נותן חיים של מישהו אחר, מה אתה עושה? כי השם קבע שזה יקרה. הבחירה שלו. כיוון שהוא בחר על זה, הוא נהנש. כן, אותו דבר בצדקה. אם... תכף נלמד את זה. תכף... לא, לא, רגע, רגע, אתה אומר נכון אבל הפוך. רגע. זה אותו דבר בצדקה. הקדוש ברוך הוא עשה את ראובן אני ואותך עשיר. ואתה הלכת לראובן ונתת לראובן 100 שקלים. אפשר שראובן יקבל את 100 שקלים אם השם לא גזר עליו? אז אם ראובן קיבל 100 שקלים, זה אומר שהשם גזר שהיום מישהו ייתן לראובן 100 שקלים? מי בחר לתת לראובן 100 שקלים? אתה. אז לך יש זכות. אותו דבר. זה לא הזכות שלך שנתת לראובן 100 שקלים, זה נגזר עליו. אתה בחרת להיות השליח, ועל זה תקבל שכר. אותו דבר עם העונש של הרוצח. הקדוש ברוך הוא קבע שראובן ימות. ראובן היה יכול למות אם השם לא גזר? נכון, כי אתה בחרת לחטוא, כי זה חטא. כי כתוב לא תרצח. תמה אני ממי שנותן לחברו מה שגזר לו אצלו הבורא, ואחר כך יזכיר לו טובתו עליו ויבקש בו להודות עליו, ויותר אני תמה, ממי שקיבל תרפו על ידי אחר. את זה עוד אני מסוגל להבין, אומר רבנו בחיי. אבל זה שמקבל את הצדקה, שהוא מוכרח לתיתו לו, הרי הוא היה חייב לתת לך את זה, זה לא שלו. השם גזר שיהיה לך, הוא בחר לתת, אבל זה שלך. ויקנע לו, ויפייסהו, וישבחהו. מה זה החנופה הזאת? כשאתה מחניף למי שנתן לך, זה אומר שאתה תולה בו מבטחך, שהוא זה שהחליט שיהיה לך, ולא השם יתברך. ואם לא יבואו הטרף על הפנים אשר סיבב עליהם, כלומר, הוא עשה את ההשתדלות ולא קיבל. אפשר שטרף יומו כבר קדם אצלו והוא ברשותו, או שבא לו על פנים אחרים. יש כאן שאלה גדולה, לא קשה לכם כלום. נכון? מה זאת אומרת לו? לא יודע מה עשה לך טובה, עשה לך חסד, תגיד תודה, מה זאת אומרת? אני חוזר שוב. ויותר אני תמה ממי שקיבל תרפו על ידי אחר, שהוא מוכרח לתיתו לו. זה שהוא נתן לו, הוא חייב לתת לו. השם גזר. והוא יקנע לו, ויפייסהו, וישבחהו, ויפערהו וירוממהו. על מה? אתה אפוטרופוס. אתה אפוטרופוס, הפקידו בידך כסף של יתומים לגדל אותם. על מה כבוד? שלא גנבת? על מה כבוד? היום בימינו כן, זה כבוד. זאת אומרת, הפקידו אצלי כסף ולא מעלתי. אה? נו. זה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, מה זה קשור אליו? אני הייתי מקבל את הכסף ממך וממנו, זה לא משנה.
זה שאתה בחרת, זה תסתדר איתו. הוא ישלם לך. אבל זה לא קשור אליי. אם מישהו, בן אדם הולך לאסוף כסף, הכנסת קלה, בסדר? דופק בדלת, אומר, זה הכנסת קלה. בן אדם בא, מכניס אותו, מושיב אותו, תן לו סכום יפה. הוא מודה לו ומברך אותו. נכון? צד שני, בא בן אדם אחר, נותנים לו סכום גדול. הוא אומר, תודה, תבורך, זכות גדולה, שלום שלום. שניהם יבואו עוד פעם. למי העשיר ייתן יותר? לזה שפינק אותו במילים, לזה שפינק אותו במילים. זה טבע העולם. זה, שלומי, אל תתווכח עם טבע העולם. זה טבע העולם. זה לא חטא. מי שנותן מתוך רצון לקבל שכר, הלוואי על כולנו. יש כאלה שאפילו את זה לא נותנים. הלוואי על כולנו. הלוואי שנכשל בנתינה על מנת לקבל פרס. אם היינו נכשלים בנתינה על מנת לקבל פרס, לא היו עניים. אתה צודק שזו לא המדרגה הגבוהה. בוא נשאל אותך שאלה. אם אין אף אחד אחר שעביר אותו את הכביש, והבחירה היא או שהוא יישאר בצד הזה, או שאתה תעביר אותו ותבקש תודה. מה הוא יעדיף? יפה. עכשיו, אני מסכים איתך שלא מעבירים... שלומי היקר, אני מסכים איתך שזה לא יפה. זה לא, לא ככה נותנים. אני מסכים איתך. זה לא שאני הופך את זה לאיזה אידיאל. מה פתאום? צריך לעזור לאדם לעבור כביש, כי אמור להפריע לך שיש מישהו שזקוק לעזרה ואתה יכול לעזור לו ולא עוזר. זה כך צריך להיות. איך מגיעים לשם? על ידי שאנחנו לוקחים את כוח הנתינה המנוון שבנו, מעוררים אותו. אתה לא יכול לעורר אותו מאין. אתה צריך לדבר עם כוח הנתינה בשפה שאתה מכיר. והשפה שאני מכיר זה מה אני מרוויח מזה. אי אפשר לדלג על הקומה הזאת. אסור להישאר שם. אבל כולם מתחילים שם. לכן אמרתי, הלוואי שכולנו, תראה, אם זה מידה כל כך רעה וכל כך נמוכה, למה יש כל כך הרבה אנשים שאפילו אליה הם לא מגיעים? יש מלא אנשים שעוברים את הכביש ובכלל לא סופרים אותו. ואז בא מישהו ואומר, אני אעביר אותו את הכביש אבל שיגיד לי תודה. יש פה התפתחות. יש פה התפתחות. אז תלוי על מה אתה מסתכל. נכון שזה לא מושלם, אבל ביחס לכל אלה שעברו ולא ספרו אותו בכלל, אתה הרבה יותר מפותח. אתה הרגשת בצורך שלו. נכון שרצית תמורה. מי שמשתלט על הרצון לקבל, מרגיש את הזולת או לא מרגיש אותו? יש לו בעיה אחרת של בן אדם. לא, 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 לא. אין דבר כזה בעיה אחרת. מי שאין לו רצון לקבל, הוא לא רואה את עצמו. ומי שלא רואה את עצמו וחי עם אחרים, את מי הוא רואה? את האחרים. אם הם לא עצרו, כי אין להם רצון לקבל פרס על מצוות, הם היו צריכים לעזור לו שלא על מנת לקבל שכר. וגם את זה הם לא עשו. זאת אומרת, יש כאן התפתחות. אני חוזר לשאלתי. לשנה הבאה, כשצריך חתן את הבת השנייה, למי יאיר העשיר פנים יותר? לזה ש... קינק אותו, נתן לו להרגיש טוב, העריץ אותו, סיפר עליו, כתב עליו בעיתון, נכון? מי מהם בעל ביטחון גדול יותר? זה שלא שיבח. למה? כי הוא התייחס נכון למציאות. מערכת היחסים בינינו זה לא עשיר ואני. מערכת היחסים בינינו זה חוסך ונחסך. נכון? כסף שלי אצלך, אתה צריך להביא לי אותו.
אומר לו העשיר, תגיד לי, אתה לא מתבייש, אני נותן לך פה ככה בכסף. אתה לא יודע להגיד תודה? מסתכל עליו, אומר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה? אתה אדם מאמין? אומר לו, כן. תגיד לי, יכול להיות שיש לי עכשיו 10,000 שקל, בלי שהשם רצה שיהיה לי היום? כשקמתי היום בבוקר, השם גזר שיהיה לי 10,000 שקל או לא גזר? גזר. אז יש לי 10,000 שקל. מה זה קשור אליך? אם זה לא היית אתה נותן, אני נותן מישהו אחר. עשיתי לך טובה שלקחתי ממך. אה? נכון? אתה אומר חפש מישהו אחר. אם אתה אומר חפש מישהו אחר, זה אומר שאתה לא מאמין שאם לא היית נותן לו, מישהו אחר היה נותן לו. זה שאתה נתת זה יפה מאוד, ואת זה תסגור עם הקדוש ברוך הוא. זה לא קשור לכסף שיש אצלי ביד. הכסף שיש אצלי ביד צריך להגיע אליי. אני אגיד לך איך זה עובד. בן אדם יושב בבית, ביקש הזמנה מהבנק, 500,000 שקל שהביאו לו הביתה. בסדר? אז מביאים ברינקס, והוא מעביר לו את הכסף. אומר לו, תודה רבה, נותן לו לשתות. אומר לו, הנהג של הברינקס, תגיד, אתה לא מתבייש? זה התודה שאתה נותן לאדם שנותן לך 500,000 שקל? זה תודה שאומרים לאדם שנותן לך 500,000 שקל? תשתה כוס תה? אני לא מבין אותך. אתה כולה נהג. זה לא כסף שלך. אמרת לך תודה, כי בכל אופן, גם אדם שעושה את העבודה שלו, אתה אומר לו תודה. אדם קונה פלאפל, משלם 10 שקלים, אומר תודה. למרות ששילם. זה מתוך נימוס. אתה עושה את העבודה שלך. אתה מקבל על זה משכורת. אתה נתת לי צדקה, אתה עושה את העבודה שלך, אתה מקבל על זה משכורת. מה זה על לעמוד כאן בתור? אבל יש כאן שאלה גדולה מצד שני. ואיפה הכרת הטוב? כל הכופר בטובתו של חברו, כופר בטובתו של מקום. סיפר לנו רב שלום שבדרון, זכר צדיק לברכה. היה איש אחד עשיר, שהיה מגיע אליו הסבא מנוברדוק, לבקש צדקה. היה פותח לו את הכספת, אומר לו, כבוד הרב, תיקח כמה שאתה רוצה. היה איזה אחד, פתח ישיבה, שמע שהוא מפזר לו כל כך הרבה כסף, ואמר, בסדר, אני לא הסבא מנוברדוק, נותן לו 1,000,000, ייתן לי חצי. ניגש אליו, שלום, אדוני, שלומך, איך אתה מרגיש, וזה, תודה שקיבלת אותי בבית, חשבון המשפחה, אני מאוד מעריך את זה, יש לנו ישיבה. ייצור, אומר לו, כן, כן, חשוב מאוד, ישיבה זה דבר חשוב. רושם לו צ'ק, $1,000. נותן, יפה, לא? אומר לו, האיש, אני יכול לשאול אותך משהו, אדוני? אומר לו, כן. אבל אני לא מבין אותך. לסבא מנוברדוק יש ישיבה, ולי יש ישיבה. בסדר, הסבא מנוברדוק, מצא חן בעיניך, יותר צדיק ממני, אבל מה, כמה ההבדל יש בין ישיבה לישיבה? 500,000 ל-$1,000, ברצינות. למה לא אתה נותן ולי אתה מקמצן כל כך? אמר לו, פשוט מאוד. כשהסבא מנוברדוק נכנס אצלי הביתה, הוא מסתכל על כל העושר הזה, ואומר לי, תגיד, שמה אתה צריך את זה? מה יישאר לך מזה? מה יישאר לך מכל זה? כלום. בסוף מתים. אתה צריך את זה. במה אתה משקיע את החיים שלך? בכסף? ולאט לאט הוא ממיס לי את הלב ומהביל את הכסף בעיניי עד שכשהוא יושב אצלי אחרי מחצית השעה אני מרגיש שהכסף הוא הבל הבלים ממש. ואז אני אומר לו, קח הכל.
אבל כשאתה בא אצלי, אתה אומר לי, אדוני וכבודו ובינינו, אני לא למדתי תורה בחיים שלי. אתה כולך תורה, אני בחיים לא למדתי תורה. אז אם אתה עם כל התורה שלך משתחווה לי, מה זה אומר לי? אני לא תמים, אני יודע שאני לא צדיק ולא תלמיד חכם. אז אם בכל זאת אתה מכבד אותי, בגלל מה אתה מכבד אותי? בגלל מה שיש לי ואין לך. בגלל כסף. אז כסף זה חשוב. זה כל כך חשוב, שאפילו תלמיד חכם משפיל את עצמו בשביל הדבר החשוב הזה. חשוב צריך לשמור. אסור לבזבז. $1,000. אה? הסיפור אמיתי, כן. אבל איפה הכרת הטוב? הכל נכון. זה היה מגיע לו, הוא צריך לקבל את זה, לא חייבים לך כלום, אתה לא עושה טובה לאף אחד. הכל נכון. מה עם הכרת הטוב? מי אמר שאין הכרת הטוב? מה זאת אומרת מי אמר שאין הכרת הטוב? הוא כתב את זה במפורש. מה הוא כתב במפורש? בואו נבדוק. זאת אומרת, אם אתם שואלים האם הכרת הטוב, זאת אומרת שמתוך דבריו הבנתם שלא צריך להכיר טובה, נכון? אז בואו נקרא עוד פעם. ויותר אני תמה ממי שקיבל תרפו על ידי אחר, שהוא מוכרח לתיתו לו, כמו שאמרנו, והוא בתמורה יקנה לו, ויפייסהו, וישבחהו. ואם לא יבואו הטרף על הפנים אשר סיבב עליהם, אפשר שטרף יומו כבר קדם אצלו וברשותו, שבא לו על פנים אחרים. כאילו, מה אתה מחניף לו? יכול להיות שבכלל זה אצלך כבר קודם, ויכול להיות שאם לא הוא, אז מישהו אחר. פירוש? רצה לומר, כותב המרפא לנפש, שאינו נותן שבח והודעה להשם יתברך שהזמין פרנסתו על ידי זה ועשה אותו אפוטרופוס עליו, רק נכנע לאדם זה לבדו ומחניפו כאילו הוא נתן לו משלו. כלומר, אין כאן איסור להודות למי שעזר לך. להפך. צריך להכיר טובה. אבל למי אתה מכיר טובה יותר? למי שהביא לך את מה שבעל הבית החליט לתת לך? או לבעל הבית עצמו? עוצמת הכרת הטוב תקבע במי אתה מאמין ובמי פחות. אתה צריך להכיר תודה. גם כשהברינקס בא אליך, אתה נותן לו קוסטה. כשבן אדם נתן לך תרומה, עזר לך, אתה צריך להודות לו. הוא עזר לך. לא, אתה לא מודה לו בגללו. אתה מודה לו כדי שזה לא יפגום בך. משה רבנו אמר תודה לדומם. היה פעם, הרעבד של העדה החרדית אצלנו ביישוב בשבת. עכשיו, אצלנו ביישוב, היו רואים את הכביש הראשי של ירושלים תל אביב, כביש מספר 1, בשבת. זה רחוק אמנם, אבל רואים. והוא עבר עם המלווה שלו, וכשהוא עבר ליד המקום שרואים את הכביש, הוא אמר שבס, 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 שבס. המשמש שלו לא שמע, שהנהג ברכב ישמע. מישהו שאל אותו. למה הרב אומר שבס? מי שומע? אז הוא אמר אני. אני שומע. אם אני רואה חילול שבת ולא מעורר את עצמי, להצטער על כך ולמחות על כך, זה משפיע עליי. כשאתה אומר תודה לברינקס שהביא לך את הכסף, אתה לא אומר תודה לבן אדם הזה.
זה מגיע לך. אבל אם לא תגיד תודה, זה יפגע באישיות שלך. אין ספק שאדם צריך להודות לחברו מתוך ליבו, בכוונה אמיתית, על כך שהוא זכה להיעזר בו. עשית לי טוב, תודה לך. אבל למי אתה מודה יותר? למשלח או לשליח? אם אתה מודה יותר למשלח מאשר לשליח, עוד היא שההודעה לשליח היא מצד הכרת הטוב. אבל אם אתה מודה לשליח, ואתה מודה גם למשלח כדי שלא יחס, אז מי אתה מאמין? מידו של מי אתה אוכל? זה חנופה. זו חנופה. שאינו נותן שבח והודעה להשם יתברך שהזמין לו פרנסתו על ידי זה ועשה אותו אפוטרופוס עליו, רק, בדגש על רק, נכנע לאדם זה לבדו ומחניפו כאילו הוא נתן לו משלו. והתבאר דבר זה, הוא כותב בפירוש החלק השלישי, משם תבין מה שאמר מוכרח לתיתו לו. למה הוא מוכרח לתת לו את זה? שהוא קצת קשה. שהרי הצדקה הוא מצוות עשה, פתוח תפתח, נתון תיתן, וכמה עזרות יש על הצדקה. אז איך נאמר שאדם מוכרח לתיתו לו? זו מצווה, הוא יכול לתת, יכול לא לתת. ובאמת דבר מבואר הוא, שהאדם מושגח על כל ענייניו, ובפרט בעניין פרנסתו. אז לכאורה יש דברים סותרים. אם יש מצווה לתת צדקה, ומצד שני אנחנו מאמינים שהפרנסה היא בידי שמיים, איך מתיישבים הדברים? והוא כותב כך, שהגמר של כל דבר אין ביד האדם, רק הבחירה וההסכמה לדבר, והשם יתברך הוא הגומר והמשלים של כל הדברים. כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא קבע שלראובן יהיה. התנדבת להיות זה שמקיים את רצון השם. פתוח תפתח. למה תן צדקה? תן צדקה כדי להיות זה שזוכה לקיים את רצון השם ולזון ולפרנס את בריאותיו. ההתנדבות היא בחירה שלך. התוצאה של ההתנדבות היא רצון השם. הנה אני קורא. נוכל לומר שכך היא עמידה. שהאדם מחויב לבחור ולהסכים ולפרוש מעונו לצדקה כפי נדבת ליבו לתת לעניים או לעני זה. וכאשר ירצה הבורא לפרנס זה העני מן הנדבן ההוא, מזמנם לפונדק אחד. ויתנה לזה שרוצה הבורא בו. ולפעמים לאחר, כפי חוכמתו יתברך. אה? זו בחירה שלך. למה? היא מגיעה שבת. כשמגיעה שבת, מה דעתך שלומי? רצונו של הבורא, שנשמור שבת או לא? ברור שכן. האם הברור הזה מביא אותנו גם לשמור את השבת? לא תמיד. לא תמיד. זה אומר שלמרות שאנחנו יודעים שזה מה שהשם רוצה, עדיין הבחירה בידינו. ככה זה, טבע האדם. נכון, יצר האדם. עכשיו נגיד את זה אחרת. בא בן אדם לבקש ממך צדקה. מי שלח אותו אליך? למה הוא שלח אותו אליך? שתקיים מצווה. נכון? אז למה אתה לא נותן לו? בחירה שלך. הנקודה היא ש...
שיש כאן מקום ללמד זכות. כי הרי אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מזמן דווקא את העני שנגזר עליו, דווקא אליך, זה אומר שאתה אמור להיות לבחור, כלומר, עד הפה הביאו לך את זה. כי כתוב שלפעמים כשהאדם לא ראוי, הקדוש ברוך הוא מכשיל אותו באנשים שאינם מעוגנים. זאת אומרת, לפעמים יש איזה בן אדם כסף, והוא רוצה לתת צדקה, אבל הוא לא ראוי לזכות הזאת של הצדקה, אז הקדוש ברוך הוא מכשיל אותו באנשים שאינם מעוגנים, שהם יקחו ממנו את הכסף. יש אנשים שתורמים מיליונים, מיליונים, כל מיני דברים, להקמת מוזיאון תולדות הדייג. מוזיאון. מוזיאון הרכב. מיליונים. בא אליו בן אדם מבקש צדקה לחתן את הבת שלו. בא בן אדם, בונה בית במיליונים. אתה בא אליו, אתה אומר לו, תשמע, יש פה עניין חשוב, זה אולי תעזור. תשמע, אני במצב קשה. זאת האמת. תשמע, אני במצב קשה. אתה יודע, אני מושקע עכשיו, אין דולר, זאת אומרת, הכל... עזרת השם, עזרת השם בעתיד, תתפלל עליי, שנרוויח, ואני אוכל לעזור להרבה אנשים. בא שכבר 15 שנה צריך להתפלל עליו. וב-15 שנה האלה הוא החליף 5 מכוניות, ו3 בתים. זאת אומרת, משהו פה לא מסתדר. יש חוק כלים משלובים. אמר לי פעם יהודי, תלמיד חכם, שכשמישהו אמר לו, תשמע, שנה אני לא יכול לתת כי יש הרבה הפסדים, הוא אומר, אני מוכן להיות שותף שלך. הוא אומר, מה זאת אומרת? הוא אומר, אני מוכן להיות שותף שלך גם בהפסדים וגם ברווחים. למה לא כולם נותנים? כי הם צדיקים, כי הם חוששים, אולי הוא לא מאורגן. אולי הם אנשים לא מאורגנים, אז אולי אסור לתת לו. אולי אני סתם זורק את הכסף. לכן הוא בודק. הבעיה היא שכשהוא בודק, וכל האנשים שבאים אליו הם לא מאורגנים, זה אמור להדליק אצלו נורה אדומה, נכון? כל האנשים שהשם שולח אליך הם אנשים לא מאורגנים. למה אתה לא נותן לאף אחד? אתה אפוטרופוס, זה לא שלך. שלא צריכים, הם לא צריכים, לא מגיע להם. הם לא צריכים, סתם שרלטנים רמאים ונוכלים. אם אתה שלומי צודק, שכשאדם רואה ששולחים לו אני הביתה, והוא לא נותן לו, אז איך אפשר לדון אותו לזכות? הדרך היחידה לדון אותו לזכות זה שהוא חושד שמדובר באדם לא מאורגן. אבל אם השם זימן לך אותו, אומר המרפא לנפש, האדם מחויב לבחור ולהסכים לפרוש מעונו לצדקה כפי נדבת ליבו לתת לעניים. וכאשר ירצה הבורא לפרנס זה העני מן הנדבן ההוא, מזמנם לפונדק אחד, ויתנה לזה שרוצה הבורא בו. ולפעמים לאחר כפי שגזרה חוכמתו יתברך. או אם אינו טוב לפניו, מכשילו בבני אדם שאינם מעוגנים או שאר מניות. אבל העיקר הוא שישתדל לעשות את שלו לתת צדקה ולגמול חסד. ואם ימנע ממנו? זאת אומרת, מה הוא אומר כאן? הוא אומר כאן, דע לך, אתה, כל מה שאתה צריך זה לרצות. הקדוש ברוך הוא כבר יזמן לך.
ואם רציתי ולא נזדמן לי. הוא עשה את שלו ויקבל שכר משלם מעם השם. כי אתה לא מקבל שכר על נתינת הצדקה, זה נגזר. אתה מקבל שכר על זה שבחרת להיות שליח לנתינת הצדקה. וכן הוא בכל המצוות ובכל המעשים שבעולם. ומשפטי השם אמת צדקו יחדיו. ובזה תבין מה שכתב ברש פרק ג' וכל רחמים וחמלה שיהיה לאדם, כולם הם מרחמי האל. שהשם יתברך נותן בלב זה שייתן לזה. ההחלטה לתת היא של השם יתברך, של האדם. ההחלטה למי לתת היא גזרת השם. לפעמים אתה רואה אנשים, הוא כבר שם את הכסף לתת לצדקה. אז בן אדם, לזה הוא נותן ככה, לזה הוא נותן ככה, לזה ככה, ואיפה זה בא? לפי העין, איך זה עובד? זה בא מאת השם יתברך. אם השם יקבע מי נותן, אין לך בחירה. בכל דבר יש בחירה. הבחירה של האדם היא בכל מה שקשור ליראת שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ולכן, כיוון שמצוות הצדקה תלויה ביראת שמיים, לכן בהכרח יש לי אוטונומיה מלאה להחליט אם לתת או לא. אחרי שהחלטתי לתת, כאן מתערבת ההשגחה ומזמנת לי את האנשים שלהם מגיע לקבל. וזה נקרא שהקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים. שאלה המטרונית את רבי יהושע, מה עושה הקדוש ברוך הוא מאז שהוא ברא את העולם? אמר לה, מזווג זיווגים. מה מזווג זיווגים? מחבר בין אלו שבוחרים לאלו שאמורים להיות מושפעים מבחירתם. מזווג זיווגים. לכן, לסיכום, אם אנחנו רוצים לבחון את עצמנו, איפה אנחנו מבחינת מידת הביטחון בפרנסה ובשאר הדברים, עלינו לבחון, א', האם אנחנו מאושרים ושמחים במקצוע שלנו, בגלל שהוא על הגל, שזה מעיד על מועטותה של מידת הביטחון, ובד בבד, לשאול את עצמנו, האם כשמישהו מיטיב איתנו, אנחנו מודים לו באדיקות גדולה יותר, מזו שבה אנחנו מודים לשם, או להפך. ולא שלא נודה חס ושלום. נודה כי האדם מחויב מעצמו להכיר טובה, בלי שום קשר לשאלה מה הוא קיבל מהשני. משה רבנו לא מכה את האדמה. נכון? למה? כי האדמה הזאת היא הגנה עליו, שנתמן בה המצרי. אדמה, מה היא מבינה? מה אנחנו לומדים מכך? אנחנו לומדים מכך שההכרה בטובה לא תלויה בכוונתו של המיטיב. היא תלויה במה אני קיבלתי. כן, אבל הוא לא התכוון לעשות לי טוב. הוא התכוון לעשות רע. זה לא משנה, לך יצא מזה טוב? אתה צריך להודות לו. כלומר, אתה צריך לנתק את הכוונה של העושה ולהתייחס בשלילה ובחיוב לפי התועלת שנגרמה לך. האדמה לא התכוונה, גם לא המים. אבל היא נגרמה תועלת מזה. אז אם אדם נותן לך, למרות שנגזר, ולמרות שהבחירה שלו לא קשורה אליך, אלא בינו לבין הבורא, לך נגרם טוב מזה, אתה צריך להודות.
אבל להודות ביחס לתודה שאתה נותן למי שסובב את הסיבות. אלה הם שני הכלים המעשיים שאיתם אנחנו יכולים לבדוק עד כמה בעלי ביטחון אנחנו. מאוהבים בתחום שבו אנחנו עוסקים, נשענים עליו, בוטחים בו, או רק נהנים לעשות את מה שאנחנו אוהבים. ומהי רמת התודה וההודעה שלנו לאלה שמיטיבים איתנו? וכך אפשר למדוד באופן מעשי את עוצמתה של מידת הביטחון והתפתחותה. עד כאן להיום.